נראה לי גם למועדון של ארז. אני מישהו מגיע. איך עושה את הכל הזה? לג'י, לוקחת אותם לג'י. לא, אתם מקבלים במוסד הזה ולמערזות פשוט טוב, יאללה, מה אתה רעב? ככה, אתם לא אמורים לדבר עכשיו. יאללה, תראו מה זה. כן, מה זה? הכל נראה פה חדש. היי, איזה קטע, תראי אפילו טאפו. מי זאת אתה? מה הקטע שלך? כמה טיפש אתה יכול להיות? לא תמיד. טל, או בשמה המלא, טלוזרוס. טורף הראשי פה. איפה היא היום? היום היא טורפת את אנשים גבולים. מה, נכנסים? שמוצניקים, שמוצניקים. מה זה שמוצניקים? עזוב, את זה אף אחד לא הבין. טורפים? אלה אוכלי הסבים האלה. כמה הגייסים היא מלא. שפק, מה אתה רעב? וואי, חייף מת, יאללה, בוא נצוד את זה המון טוב, הכל מעולה. רק לנו פה איזה מישהו עם גישיון היונדאי-סאורוס. יונדאי-סאורוס. תקשיבו, אמרתי לכם את זה, אני לא אגיד את זה. עד שלא לוקחים את המערה, אני לא הולכת אתכם לשום מקום. מה לעשות? תביא איזה משהו מהאקונומיה, איזה סיין. אני לא פותחת יותר את האקונומיה. אז מה לא חל? טוב, זה שאתה מאכול בו זה רק בעניין של זה. מה? פעם את החרר הזה שלו מהאוכל בין השופטים. אני לא הולך לפתחה של המארוכל ובשם הגבול. טוב, עשו מה שבא לכם, אמר בקומונה. בוא אוכלי בקומונה. על מי פירב. בוא לחפה. יאללה, נו, נראה לי הם הלכו. תבוא מאיתנו, מתן. כמו שזה נראה לי, אף אחד יותר גרוע לכם. אז יאללה, יאללה. מה? אז תמיד תפש, תחסו אותה. מה נעשה עכשיו? נראה לי לעקוב אחרי זה. טוב. מדהים. בוא נעקוב אחרי.
דנבר, הדינוזאור האחרון. חבר וזה אומר המון. דנבר, הדינוזאור האחרון, בא אלינו מעולם קדמון. מתחילת הזמן, ממש בהתחלה של הזמן, קם יצור מסוכן מבין הביצות, קוראים ליצור דינוזאור רובוט. דינוזאור רובוט, יש לו סתירה פנימית בעקרונות. דינוזאור רובוט, רובוט שלו בא עם ספר הוראות. דינוזאור רובוט, והיה מתחילה שהוא שותה מים, כי הוא מתחשמל והוא עובד רק על מים. דינוזאור רובוט, מתחשמל כל פעם שהוא רוצה לשתות. דינוזאור רובוט, תוציא את הבטריות הוא יפסיק לעבוד. רק בחצי של הרובוט, לא בחצי של דינוזאור. החצי של דינוזאור עורר את הרובוט. דינוזאור רובוט, שישמור, יש לך מלא בעיות. דינוזאור רובוט, אבל שיהיה לי בריא. דינוזאור רובוט. אחי, גילינו משהו חדש. איך נקרא לזה? מה? ברור, הגברת תאורה. הגברת תאורה. חייבים להקים צוות, יש לנו אחריות גדולה עכשיו. צודק? איך קוראים לבן אדם הזה? זה עמית. לא נראה לי. היי! היי! איך קוראים לו? דיג'ה? מה זה חרן? חסן לשם נהיגה. ואיך קוראים לפנס הזה? איך? למה אתה חושב שאתה מתאים לענף המכובד הזה? אתה מדבר אליי? בוא נראה. אני מהזורע. אני מתנשא. אני מורחי.
איך לחשוב כשאת כל כך עייפה צירי טיול לעוז ריחה רחוקה מהבית בשביל לחזור נמחק הולכת על חבל דק הלילות ארוכים בלי לדעת למה נקיף את הפארק רק להפסיק לחשוב אנשים עייפים רצים ברחוב היינו פה כבר קודם בתפקיד הפוך הליכה מהירה פורים לא היה, פורים הוא עכשיו, פורים הוא עבר, הווה ועתיד. פורים 2014 דרך החלאות! יש גם את הדלת. Ha ha ha!
טוב, סיכום שעות בחודש אוקטובר. עבדנו איתם סופה, שזה עוד 48 שעות, וראשון ושלישי זה עוד 16 שעות, עוד יום שלישי אחד שהיו איתם, וישנו גם בחמישי, זה עוד 80 שעות, טוב, 40 יום בחודש אוקטובר, 20 שקל. וואי, מדהים, בחיים לא היה לי טוב יותר. תקשיבי, חשבתי על כמה פעולות. חשבתי, תקשיבי, אנחנו צריכים את כל המוסד. כן. סבבה? קורילות פה בדשא מאחורה, סבבה? כן, זה גדול. ושבוע שלינה. שבוע שלינה. היה מצוין. קצת גזר, זה לא בעיה. כן, זה רק... וגם, ופויקי במעגלים, ומה את אומרת? בואו נדבר על זה בערב קבוצה, בסדר? תבוא בערב קבוצה, ניסע בהסעות, ונדבר על זה. אני לא בא. טוב, אז יש גם את החטניקים, לא יודעת. תגידו, הצלחתם להגיד משהו על החטניקים? טוב. טוב, ניסינו לחשוב על החטניקים, ולא מצאנו כלום, אז יש ככה. חבורה של בנים, כמה בנות יפות, והרמצ'ובקיות. כמה בנות יפות ורמצ'ובקיות. הרבה מה לעבור וללמוד במוסד, וזהו. כך שאלות? כאילו, לא הבנתי מה הולך פה. איפה כל הנורמלים? מה עושים פה? תקשיב, יש פה גם דברים טובים. יש את י"ב שעשו אחלה פורים. שבאו עם מלא מוטיבציה השנה. יש את הזייניקים שקצת לא הבריזו לשום דבר, לא הסברו משהו. זהו. רגע, אבל איפה כל הנורמלים? יש את הטכניקים. אתם הנורמלים? ביי. אנחנו גם רוצים לשמור. אחי, נפל לך המגל. איפה? שם, שופף כזה? כן, בדיוק. לא מצאתי. לא, פשוט לא מצאתי את המגל שאמרתי לי בסדר, הוא בא להתחיל לחפור. אני בטוח שנפל לך המגל. הוא נפל שם, ליד הרגל שלך, אני בטוח. זה רגל שמאל. שמאל שלי? כן. מקסימום לא יהיה מגל. כן, עזוב את זה, עזוב.
אז אני צריך לכם גם את כל הכוח שלי. טוב, יאללה, בואו, כן. טוב, יאללה, אנחנו חייבים לעשות משהו עם מה שקורה פה, אנחנו חייבים להגיש את עצמנו, מה השעה, מה פה, מה שם, רגע, איך את יודעת? בואי נחשוב מחוץ לקופסה. טוב, אוקיי, בואי נסמוך בזה. בהתחלה היה לנו 10. עכשיו יש לנו 3. וזה אומר שעבר חצי שעה ושהם הומואים. מה? אני לא הומו. אני חברו. לכיתה ב' היה קשר לא רציני. לכיתה ב' כבר היה לי סטוץ והביא לבני להחזיק ידיים. אבל זה לא הכל. השיא היה בחופש הגדול. בבוקר הלכנו ביחד בצעדה ואז לקחתי אותה לדייט רומנטי בתים. ישבתי על הבעלות, נתתי לה לאכול. מהבעלות. נצא קשר שלנו אחרי שנה. לא הבנתי אותה נכון. היא נתנה לי סתירה ונפרדנו. ואז התעוררתי. ויאללה, לא ירדת. טוב, יאללה, נו, אז בואו ננסה לראות מה עושים, אנחנו צריכים לעתיד, אנחנו נתקדם. האמת, שההורים שלי בדיוק חזרו מאמריקה, הביאו לי את האייפון i5. משמש כמכונת זמן שיכולה לקפוץ קדימה ואחורה בזמן, וגם לצדדים. מה הקטע שלך? עם סוללה. מה לך סוללה, שקרן? אני רואה שיש לך 10. זה למקרה חירום בלבד. חירום! לא איך מגדירים זאת. יאללה, תעשה כבר משהו, נו! טומטם. אז הנה בקוד. מעביר לאף. נכנס לאפליקציה. אתה לא צריך להגיד את זה. מסתרי. נכנס לפעולה. יואו. מה זה? זה אותו מקום בדיוק. שם? ספידופסי. שכחתי לעדכן גרסה. איזה חלום מוזר היה לי. נכנסנו לתוך מערה, והיא, לא יודע, אני לא יודע מה קרה שם, ופתאום ראיתי דברים לא ברורים במיוחד, והיו שם גם הרבה זייניקים, ואפילו שומר הצעיר, השומר הצעיר היה שם, אתם מאמינים? איפה אני? וזה בא לי מה זה טוב עכשיו 3 בצהריים כבר נפתח לי הרעב נכנסתי לאוטו ויאללה סבן שלום הגענו שיחות סלון, שיחות חורים מומחים בכל התחומים עיתונים, יש תקשיבים כמה אוכל ימים אבא אומר בודק כדי להיראה אמא אומרת עכשיו זה הזמן ככה זה אצלנו הכל על השולחן כן גם קולות גם כל בלגן קופות ובצומים השפה מפוצצים בחדשות שוב מתריעים עלייה בפרחים תמיד בטוב זה הדוש בכל החוק כדי לגלוש ורק המשפחה מסדרת לי את הראש יום שישי הגיע והוא בא בדיוק בזמן כמה שחיכיתי כבר בעצם
שים לב לשואה בעיניים שלנו. זה סימן שהלכות שבוע בשקט יום שישי הגיע בא בדיוק בזמן כמה שחיכיתי כבר בעצם למה שמגיע זה סימן שהלכות שבוע בשקט 2:32 שישי בצהריים שיא הקו אחד אנחנו יום בירושלים המחיר הולכים לפתח צריך לקום את הסקלה Oh, misty eye of the mountain, careful watch of my brother's souls, and should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over during sun. If this is to end in fire, then we should all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out, Father, oh, stand by as we will watch the flames burn all along the mountainsides. And if we should die tonight, then we should all die together. Raise a glass of wine for the last time, calling out, Father, oh, prepare as we will watch the flames burn all along the mountainside. Desolation from the falling sky. Now I see fire. I see fire burning the trees. Now I see fire hollowing souls. Now I see fire blood in the breeze. I hope that you remember me. Oh, should my people fall?
היקרה, ובשמכם החדש, נגב. אנחנו מקווים שנהניתם מהערב ומההכנסה, ושזאת הייתה חוויה טובה עבורכם. בשבילנו זאת הייתה חוויה מדהימה, היה קשה, מתסכל, מלחיץ, אבל כל זה יצר בסופו של דבר קבוצה שמכירה טוב יותר אחד את השני. שיודעת לעבוד ביחד, שכל אחד בה נותן את כל מה שהוא יכול, והכי חשוב שמרגישה כמו משפחה. רעות היא לא מקום סתם לבוא אליו אחרי בית ספר, כשאין לך כוח או כי מכריחים אותך לבוא. רעות זה בית שני. לא תמיד חייבים ליהנות או להשתתף בהכל, אבל מומלץ ליהנות מכל רגע ולנצל אותו. לא מושלם ברעות וגם אין הרבה תקציב, אבל כל זה לא משנה. כל מה שקורה ברעות, הערבים, הפעילויות והזמן הפנוי סתם במועדון, כולם תלויים בכם החניכים. אם תרצו משהו ותשקיעו בו את כולכם, הוא יקרה, כי זאת המהות של רעות. עוד מעט תשתתפו בענפים וועדות, ואולי יהיה לכם קשה להתרגל, אבל אל תוותרו, כי בסוף אתם תהיו חלק מהמוסד. חלק שתורם ועושה במוסד, כי כיף לו וכי הוא אוהב את זה וכי הוא מבין שזה חשוב. החלק הכי גדול במוסד זה להיות עם חברים ולהכיר חברים חדשים. חלקם טובים, חלקם פחות וחלקם אפילו לתמיד. אנחנו מקווים שתמצאו פה את הדברים הטובים שאנחנו מצאנו ושתיקחו מפה משהו לעתיד. תזכרו שאנחנו תמיד פה בשבילכם, מאיתנו קבוצת הדר. תודה למדריכים שלנו, נועם ונטע. בכל דבר. לכל המדריכים שהסיעו אותנו והביאו לנו אוכל. לערן גולדברג שעזר לנו עם הסרטונים. להגברת תאורה. ותודה לכם לכל מי שבא, מקווים שנהניתם. יש דיסקו עד 2:30, הסעות ב-12:30. כולם להרים כיסאות.